תחושות מאוד טובות, זה הצטרפות למועדון גדול, עם קהל אוהדים מאוד תומך וגדול. מקווה בעזרת השם שנעשה ונצליח כולם, גם אנחנו וגם האוהדים יהיינו מה שאנחנו עושים, ומחכה להתחיל. האמת, בתור שחקן כל פעם להגיע לסמי עופר זה חוויה, אין זה המתקן אימונים, ואין זה החדרי הלבשה והעיקר הדשא, במיוחד מהאווירה שהקהל נותן. להגיע למשחק בית ו-30 אלף בישראל זה לא מובן מאליו, עכשיו שזה יהיה פעם בשבועיים זה חוויה שאני מת כבר לחוות אותה.